שלום לכם וערב טוב, תרווחו ותסעדו. סהרנה ברכתה, כמו שאומרים יהודי אשור, או כמו שהיה אומר סבא שלי, תזכו, תחיו, תאריכו ימים, או בקיצור שיהיה חיים טובים ושיהיה לנו בשורות טובות. אנחנו בשעה של אקטואליה קצת אחרת. שלום לדוקטור יחיאל הררי. שלום וברכה. איש תקשורת ופוליטיקה בעבר, והיום עוסק סופר ועוסק בהרצאות. מחבר של הספר סודו של הרבי ואומנות ההגבהה ועוד כמה וכמה ספרים. אני שמחה מאוד שאתה הצטרפת אלינו, תודה רבה. כן? אז אנחנו נדבר על הדברים שככה עולים מהתקופה הזאת, גם העניינים האקטואליים וגם דברים אחרים. נשמע על מה שקורה בעולם הערבי, נשמע כמובן גם על ההתפתחויות הפוליטיות, נדבר גם עם מנהל מחלקה בהדסה עין כרם, על כל השאלות שעולות בעקבות הקורונה. יש לנו כמה וכמה נושאים מעניינים, אבל מתחילים בפוליטי. מתי טוכפלד, ישראל היום, שלום. שלום, ערב טוב. טוב, מה חדש? אנחנו השמענו בחג ונהננו. אני מקווה שמישהו עבד שם בממשלה כדי להוציא אותנו מהפלונטר הזה. לא בטוח. הם גם השמינו באותה תקופה. לא בטוח, תראי, אנחנו מדברים עכשיו כשצוותי המסע ומתן של הליכוד וכחול לבן אמורים להתכנס ממש בשעה הזו, בשעה החמש. הם אמורים להתכנס לפגישה שבה יוכרע האם תהיה פגישה הערב בעוד שעתיים בין נתניהו לבין בני גנץ. כלומר, אם תהיה איזושהי התקדמות בנושאים שעדיין נתונים איזשהו פלונטר, אז השניים ייפגשו ויתקרבו לחתימה, ואם לא, אז אפילו לא ייפגשו. והיינו בסרט הזה, וזה כבר מתחיל משעמם, הסרט ממש בשידור חוזר. בדיוק, ותראי, ואם בעבר היה לנו איזשהו דדליין, ידענו שיש איזשהו רצון לעשות את כל המהלכים האלה בזמן שגנץ עדיין מחזיק במנדט, והיה איזושהי הערכה, הייתה הערכה שגנץ בעצמו, הוא זה שיקבע את האולטימטום, כלומר הוא יגיד לנתניהו, אני נותן לך כל עוד המנדט אצלי, אני נותן לך, ואחרי זה אני מפוצץ בעצמי את המגעים, הולך לחקיקה הפרסונלית, הרטרואקטיבית נגדך וכו'. הוא לא עשה את זה. והדדלן הזה עבר, וגנץ איבד את המנדט, כולל עוד הערכה של יומיים שהם ביקשו מהנשיא וקיבלו, אבל לאחר מכן כבר לא ביקשו. עכשיו כבר המנדט בעצם יצא מהידיים של גנץ, והוא יעבור לכנסת למשך 21 ימים. אולי במילה על מה שאומר הנשיא ריבלין, על הסיבה שהוא לא העביר לנתניהו את האפשרות להרכיב את הממשלה, למה בעצם הוא, מה הוא הסביר, למה הוא לא מעביר את המנדט לכנסת? הסיבה היא תמוהה וקשה לקבל אותה. הוא אומר שלנתניהו אין סיכוי, אבל צריך לזכור הוא אומר שאין לו סיכוי. אין לו סיכוי, אבל צריך לזכור שהיינו בסבב הקודם, היינו באותה סיטואציה בדיוק, רק שנתניהו אז היה ראשון. ואז הנשיא כן נתן לבני גנץ לבקשתו את המנדט. למרות שאז הסיכויים של גנץ... אז מה הוא מסביר? שבגלל שלימי קורונה? איך הוא מסביר את הפער? הוא לא, אין הסבר. שמענו רק את מנכ״ל בית הנשיא, הראל טובי, שמדבר היום ומסביר בדיוק את המילים שאמרתי לך עכשיו. הנשיא הגיע למסקנה שאלה נתניהו בעת הזאת סיכוי, ולכן הוא מדלג עליו, מעביר את המנדט ישר לכנסת. היתרון של הדבר הזה זה שבעצם לוח הזמנים מתקצר. כן. כי בתוך 21 ימים צריך להכריע אם יש ממשלה כלשהי. אם לא הולכים לבחירות רביעיות. אם לא הולכים לבחירות ואי אפשר יהיה לעצור את זה, אז זה היתרון. אבל כמו שאמרתי, השיקול דעת פה של הנשיא הוא מאוד מאוד מוזר לנוכח העובדה שבפעם הקודמת הוא נתן לגנץ לנסות. בואו נדבר על מה שיכול לקרות בכנסת, כאשר הנשיא בעצם מעביר את האחריות להרכבת ממשלה לכנסת. אותם חוקים שרצו לקדם בגוש השמאל, שבעצם מונעים מנתניהו את האפשרות בכלל להרכיב ממשלה, יקודמו או לא יקודמו בסיטואציה הזאת שעוד עדיין מדברים על ממשלת אחדות? כן, קודם כל מדברים, וכל עוד מדברים על ממשלת אחדות, ראינו את בני גנץ לא מעוניין להעביר את החוקים ואפילו לא לאיים להעביר אותם. הייתה לו הזדמנות לעשות את זה בכל המועד כשהוא רצה להציב דדליין והודיע כבר בשעות הבוקר או הצהריים המוקדמות שבערב הוא מתכוון לשאת הצהרה לתקשורת, וכולם היו בטוחים שפה הולך להיות בעצם האולטימטום. זה היה כמה שעות לפני תום המנדט שלו, אבל הוא לא עשה את זה. הוא בעצם בזבז את ההזדמנות הזאת לאיזשהו מסר פייסני וקריאה לנתניהו שינהג באחריות ודברים כאלה.
אבל יכול להיות שגם לא באיזשהו שלב יישבר, וגם הוא יכול להרגיש שנתניהו רק מושך אותו, ולא הנושאים האלה שבמחלוקת הם אלה שעומדים בבסיס מריחת הזמן כרגע. כן, למרות שדי ברור שבחירות רביעיות לא תהיה טובה לאף אחד מהצדדים, גם היציאה מהמשבר של הקורונה תהיה מלווה בהרבה מאוד קשיים, אני לא בטוחה שאף אחד ירצה את זה על הכתפיים שלו. בואו במילה נדבר על ליברמן, הוא היה רגיל שמדברים עליו כל הזמן, אנחנו מתנצלים בשמי ובשם המערכת שמזמן לא הזכרנו אותו, ובכל זאת הוא הצליח להנפיק אמירה שהנה אנחנו מזכירים אותו שוב, והוא אמר בעוד כל המדינה בחלט, בני הישיבות עוד מקבלים כסף. כן, מי כמו ליברמן שינצל את המצב, אם אולי אפילו בדילי מסוים, שכולם התנפלו על החרדים בשבועות כן, האחרונים. כן, הוא לא חד בזמן האחרון. אז הוא עכשיו עושה את זה בדילי, לא יודע איפה הוא היה, אבל הוא פתאום צץ ושוב אמירה, אני לא רוצה להגיד אנטישמית, אבל בהחלט יוצאת מכל קונטקסט. לא קשורה לכלום אגב, אולי נסביר. כן, ממש, זאת אומרת, לתקוף את ליצמן, שהוא עומד בראשות משרד הבריאות, שהעמדה המקצועית של משרד הבריאות, שוללת את הגישות שאומרות שעכשיו צריך לשחרר את המשק כבר מיד. כמו למשל, השיטה שבנט עומד להציג לשרים הערב, בקבינט הקורונה, אבל הוא כמובן לוקח את זה לצד החרדי, ואומר, אין ספק, ליצמן החרדי, ולכן הוא מוביל מהלך שבמילא לא פוגע בחרדים, שאף פעם לא עבדו, ותמיד התפרמסו מהביטוח הלאומי, ולא מבינים עכשיו את מצוקת השכירים ואת האנשי העסקים כל כך מקומם. האמת שראיתי מודעה לעניין של הלפרין, מאופטיקה הלפרין, שפרסם על חשבונו בעיתון בסוף השבוע או בחג, ממש מהבטן ככה שמבקש, מודעה שמבקשת מהאנשים, תסתכלו עלינו כמו שאנחנו. ההכללות הבלתי נסבלות הן באמת מקוממות. כן, הבעיה שהוא לא נתן משקפיים לליברמן, אז הוא כנראה לא ראה את ההודעה. אוקיי, אז לפחות הבנו איפה הבעיה. מתי טורפלד, תודה רבה. להתראות. אתה יודע מה לא הצעתי לך? קצת אלכוג'ל. אוקיי, טוב. אתה רואה איזה... במקום קפה וזה נפלא. במקום קפה, ואתה יודע, אנחנו אחרי שבוע שלא מפסיקים לאכול, אז נתחיל לשתות אלכוג'ל. אומרים שבסוף כשנצא מזה הכל יהיה קטן עלינו, הבגדים, המכנסה. נכון, כבר. השאלה אם ברגע שנניח ונהיה אופטימיים, והמצב של הקורונה יהיה יותר טוב, שאלה פוליטית, והמצב של הקורונה ישתפר, והנתונים יראו יותר טוב, והתחזיות השחורות של המשק לא יתקיימו. זאת אומרת, נצא מזה אנשים חודשיים ילגו את החברה. נצא מזה פחות או יותר בסדר. יהיה עדיין עילה לאחדות, זו שאלה לא פשוטה, עדיין יהיו מוכנים ללכת לאחדות. אז בוא נדבר. צריך לראות בה, כל עוד אפשר, צריך לראות בכדור. כן, בוא נדבר על זה רגע על עצמנו. בזמן לחץ אנחנו מקבלים החלטות קצת אחרת. ויכול להיות שזה לפעמים מביא אותנו דווקא להחלטות טובות, כמו שאתה אומר. הנה, מתאחדים ביחד. רוצים לעשות אחדות, או שלא, או שתחת לחץ אנחנו צריכים לא לקבל החלטות ולהגיד רגע, נעבור את זה ואחר כך להחליט. מה אתה אומר? אתה מסתכל על ההיסטוריה, ותמיד בזמן מלחמות, בזמן איומים, בזמן מגפות, אז היה התלכדות של כולם יחד. וכשכולם מתלכדים, יש לנו הרבה יותר כוח להתמודד עם כל סיטואציה, בכל מצב. אם תעברי ב-CNN, בכל ערוצי החדשות, כולם משווים מה קורה במדינה הזאת, ומה קורה בשוודיה, ומה קורה בארגנטינה, ומה קורה במדינות שונות בעולם. ואין איזו תשובה אחת ניצחת. התשובה היחידה שתעזור לכולנו להתמודד זה אם כולנו נחליט שאנחנו עכשיו תומכים אחד בשני ולא אדם לאדם זאב, לא בתחום הכלכלי, לא מתחילים להחזיר צ'קים בלי חשבון או לא עוזרים לאחרים. זאת אומרת, מנסים לראות את האחר, וכשאתה מתחיל לראות את האחר, זה הדרך היחידה להתמודד ולהצמיח משק מחדש. וגם בעבודה פנימית, כשאתה בטוח שההוא לא רוצה לצאת נגדך והוא לא רוצה לרמוס אותך והוא לא רוצה לקבל על חשבונך, הרבה יותר קל לך לעבור את המשבר הזה. ולכן אחדות היא אחדות פנימית, וידיעה שאנחנו דבר אחד ואורגן אחד, ויש רקמה אנושית אחת שמחברת את כולנו, אפילו לא רק בתוך המדינה, בין כל אומות העולם. נכון. יוצרת איזו אווירה יותר משמחת, יותר טובה. כן, יותר עם כל טובה. זה שקצת מוזר להגיד אווירה משמחת, אבל באמת יש איזושהי תחושה שהצרת רבים הזאת, היא באמת הולידה אחווה דווקא מתוך ההתבדלות שלנו. כלומר, כל אחד כן מחדד את עצמו שלו בפנים, ודווקא מהמקום הזה המבודל, פתאום יש איזושהי אחווה, אולי אפילו עוד יותר עמוקה.
אחדות זה לא אומר שאני, אני מסכים לחלוטין, אחדות זה לא אומר שאני חייב להיות כמו האחר ולנהוג בדיוק כמוהו, אלא שאני מנסה לראות אותו, אני מקבל אותו, נותן לו מקום, מכיל אותו. זה נכון בפוליטיקה, את יודעת, הפוליטיקה שלנו, כולם, אני חושב שהאירוע הזה נדיר בחוסר הרספקט, חוסר הערכה למי שמנהל כרגע את המשבר. זאת אומרת, כן היו איזה אמירות, אנחנו נעמוד מאחורי כל דבר שקשור לקורונה. כן. אבל בפועל, אחד רוצה לאכול את השני, ובדרך כלל זה לא קורה בזמן מלחמות. בזמן מלחמות רגע עוצרים ומתבוננים אחד בשני, ומנסים לתת מקום לשני ולתמוך בו. ולמה זה, למה זה, למה זה קורה כך? כי כשאני מקבל אותך, זה לא אומר ש... זה אומר שאני לא מאוים מהודעות הפכיות. זה אומר שאני מוכן להציע חלופה, אני מוכן להציע ביקורת. זה לא אומר שאני לא מעלה ביקורת. ואני לא מאוים, ואני לא עכשיו מפוחד. כן. ואז אני יכול, יש לי מקום עצמי, ואני לא חרדתי לגבי מה עתיד להיות. ואני חושב שזה התנועה, תנועה בנפש שצריכה להתגלות בכל הרבדים בחיים. טוב, חבל שעזבת את את הייעוץ הפוליטי. אולי היית מצליח קצת לסייע איפה שאחרים נכשלו. אני רוצה לצרף לשיחה שלנו את הפרשן לענייני צבא וביטחון שלנו, קובי פינקלר. שלום. שלום, שרה. טוב, דבר אחד שלא קשור לקורונה, אבל קורה ולא נעצר בגלל הסיפור הזה, זה דיבורים על עסקה אולי עם חמאס, על חילופי שבויים. מה אפשר לומר על זה? אני חושב שדווקא ההקדמה שלה במקרה הזה לא הייתה מדויקת בגלל הסיפור של הקורונה, כי כל הסיפור קשור לקורונה. מסתבר שגם, בהמשך לדברים הקודמים, מסתבר שגם הקורונה משפיעה, והעובדה שהיום החמאס ובראשו יחיא סנואר מוכנים לדבר על ישראל ועם ישראל ברמה הפשטנית ביותר, ברמה הנמוכה ביותר, דבר שלא שמענו אותו בשנים האחרונות, בחמש, שש שנים האחרונות בכלל לא שמענו כאלו הצעות נמוכות. כל המסר הזה שמועבר גם למצרים וגם לרוסים שנכנסו עכשיו לעומק הקורה הזו, לעומק הבעיה הזאת, לעומק הדיונים, הכל קשור בנושא של הקורונה. ואז הם מבינים שאם ישראל לא תאפשר להם את הציוד הרפואי, הם יקרסו, ואז הכל יתהפך עליהם. העם שיושב בעזה מהר מאוד יבוא בטענה לממוניו, לאנשי החמאס, למחבלי החמאס אם תרצי, אבל לכל מי שעוסק שם במנגנונים, אם הייתם הולכים קצת לקראת ישראל, וזה המסר שאנחנו, אנשי המודיעין, שומעים מעזה. כאשר שירות הביטחון הכללי מביא מסרים מודיעיניים, כאשר בפיקוד הדרום נערכים דיונים, והם מקבלים את הממצאים המודיעיניים, זאת הרוח שם. זהו המסר שעולה מתוך עזה. אז השאלה, אז קובי, אתה אומר בעצם שהם מאוד מאוד צריכים את הסיוע של מדינת ישראל, צריכים את שיתוף הפעולה, והם מוכנים לרדת במחיר, אבל כמו שאנחנו מכירים את חמאס, המחשבה שלהם היא לא תמיד הגיונית, והרבה פעמים דווקא אצלנו פועלים בחוסר היגיון במה שקשור לחילופי שבויים, והשאלה אם אנחנו לא עלולים למצוא את עצמנו, בלי שיתקיים דיון ציבורי מעמיק, בסיטואציה שבה משחררים מחבלי חמאס, כמו שקרה בעסקת שליט, וכאלה שחלילה עלולים לפגע בעתיד. אז כאן צריך להגיד שתי תשבחות. קודם כל, תשבחה ראשונה זה שר הביטחון נפתלי בנט. אינני יודע כמה זמן הוא יישאר שר ביטחון, אבל מן הרגע הראשון שיתברר שבעזה יש חולים, זה התחיל עם שניים שהגיעו דרך מעבר רפיח, התביעה שלו הייתה, לפני שאנחנו מעבירים אמצעים לעזה, אנחנו שמים בראש סדר הדיונים שלנו, בראש סדר העדיפויות שלנו, את נושא השחרור של השבויים והנעדרים. עכשיו, זה לא ייתכן מצב כמו שהיה אז בעסקת שליט. מדוע ולמה? הסיבה היא מאוד פשוטה. מאז הקימו ועדות מאוד מצומצמות ומאוד מוגדרות, וישנם מדדים מאוד ברורים היום למקבלי ההחלטות. זה לא שראש הממשלה יכול היום לעשות כבכל העולה על רוחו, כי מי שנושא ונותן במסע ומתן הזה, מוכפף לאותה ביקורת, מוכפף לאותה ועדה, מוכפף לאותו גוף שיושב גם במשרד הביטחון, גם במועצה הלאומית לביטחון לאומי, וגם במשרד ראש הממשלה כמובן מעל כולם, ומסתכלים על כל המעטפת כולה, והמעטפת מדברת בצורה ברורה מהם המחירים שמדינת ישראל יכולה לתת, מוכנה לתת, ותידרש לתת ברמה הגבוהה ביותר. כלומר, ברגע שאתה נכנס למסע ומתן כזה, זה בדיוק כמו שהגדיר לי את זה הבוקר אחד מבחירי מערכת הביטחון, שאתה הולך למכור דירה. אתה מבקש על הדירה שלך 2,000,000 שקלים, ביודעך שהמחיר של הדירה המקסימלי הוא באמת 1,800,000,
מתוך כוונה כן. להיכנס למסע ומתן. טוב, איכשהו בבזאר כאן... אנחנו תמיד יוצאים אשכנזים, אבל בסדר. זה נכון, אבל יש לנו עוד מה ללמוד. בזאר של אנשים ששבועים ונהדרים, זה דבר... כן. לא התכוונתי שזה יישמע חלילה זול, אבל איכשהו תמיד בנושא של מחירים, המשחק שלהם הוא יותר קשוח. במילה קובי על הפעולות של הצבא במגזר הערבי. כן, אני חושב שהצבא קצת מתחיל לצאת עכשיו מחוצות בני ברק, וראיתי היום את כמות החיילים שמאוד הצטמצמה בבני ברק, לא רק זו שהורידו למעלה מ-100 מחסומים, וחסמים בכל רחבי בני ברק ומסביב לה, חלקם הועברו לירושלים, אבל זו לא אותה אוגדה 98, מה גם שהצבא מתכוון מיום ראשון הקרוב להתחיל לשחרר חיילים הביתה, אחרי כמעט 40 יום ומעלה שהם לא היו בביתם, לכן הצבא היום מעביר יחידות ממקום למקום, והפעולה המרכזית של הצבא שלה הוא נדרש ביממות האחרונות, למעשה ב-48 השעות האחרונות, מאז התקדש שחג אצלנו ביום שלישי בערב, ועד עכשיו, זה להעביר הרבה מאוד תשומת לב למגזר הערבי, גם מתוך ההסתכלות על מה שקורה כרגע, בייחוד בשני הכפרים הצפוניים, גם דיר אל אסב וגם בכפרים שעוטפים אותו מסביב, mm-hmm. וגם לקראת שבוע, חודש הרמדאן שמתחיל בדיוק היום בעוד שבוע. כן, לשמחתנו יש כן, הבנתי הוראה מאנשי דת מוסלמים, לחגוג את הרמדאן בצמצום על פי הנחיות משרד הבריאות, ולא לעשות סעודות גדולות. קובי פינקלר, תודה רבה על העדכון שלך, ואנחנו תודה. כמובן עוד נשתמע. תודה. אנחנו להפסקת פרסומות קצרה, ממש דקה וחוזרים. שבנו אליכם, ועכשיו מצטרף אלינו פרופסור אלון הרשקו, מנהל מחלקה פנימית בהדסה. שלום. שלום, שלום, ערב טוב. מה שלומכם? מה שלומך? בסדר, עסוקים. כל יום שונה מהיום הקודם ומהיום שאחריו, אבל אנחנו עומדים במשימות. למה שונה? אגב, אני חשבתי שתיכנסו לאיזושהי רוטינה. אנחנו עוד לא רואים את הרוטינה, משום שמדי יום משתנה עומס החולים, והקושי שלהם, החומרה, אבל אנחנו עובדים בצורה גמישה, אנחנו מתאימים את עצמנו לתנאים המשתנים ולדינמיקה של המגפה. כן, בדיוק דיברנו על זה כאן באולפן, שגמישות זה המפתח בסופו של דבר להתמודד עם דברים בלתי ידועים. אני רוצה לשאול אותך על כך שאני שומעת דיווחים שאנשים ממעטים להגיע לבתי חולים עם דברים שהם לא קורונה. האם אתה רואה את זה? כן. ומה אתה רוצה לומר לציבור בעניין? אנחנו בהחלט רואים את זה, והאמת היא שזאת, מבחינתי, זאת הדאגה הגדולה בתקופה הזאת. משום שתשומת הלב והמשאבים מופנים לקורונה, ושם אנחנו בשליטה טובה. אנחנו יודעים כל יום מה מספר החולים, מה החומרה שלהם, מי מונשם, מי משתחרר וכו'. אנחנו לא יודעים מה קורה עם חולי הלב, עם אנשים שיש להם שבץ מוחי, מחלות כרוניות, אסתמה וכו'. מה קורה איתם? מה שידוע לנו זה שיש פחות פניות בצורה משמעותית לבית החולים, וזה מעורר את השאלה, מה קורה כיום לבן אדם שיש לו שבץ מוחי או התקף לב, האם האנשים באמת פונים לבית החולים כמו שצריך, או שפשוט סובלים את המחלה בבית ואז נגרמים נזקים בלתי הפיכים. אז מהבחינה הזאת, אתה אומר במקרה חירום, לא לחשוש, גם בתוך בית החולים נערכתם כדי שחס וחליל האדם לא יגיע עם מחלה אחת ויצא ממנה עם שתיים. חד משמעי, אנחנו ערוכים לכל המחלות הרגילות. צריך לזכור שזה שיש קורונה זה לא משנה את התחלואה הרגילה, במרכאות, מה שאנחנו קוראים תחלואה רגילה. וכמו שהיו פרסומות לפני המגפה, שאם מישהו מרגיש
איזה שהם סימפטומים, למשל, של צניחת זווית פה או יד, צריך למהר לקבל טיפול כדי להציל את רקמת המוח. הדבר נכון גם בתקופת הקורונה. ואותו דבר גם לגבי כל המחלות הכרוניות. אנחנו מאוד מאוד מקווים ומבקשים שמי שיש לו לחץ דם ואסתמה וקולסטרול גבוה, להמשיך לטפל גם בתקופת המגפה. החשש שלנו שבדיעבד, כשנסתכל מה שקרה בתקופה הזאת, מרבית התחלואה ומרבית התמותה תהיה לאו דווקא מהקורונה, אלא מאנשים עם המחלות הכרוניות או המחלות החריפות, ידועות, שפשוט לא טופלו מחשש לבוא לבית חולים או מחשש לקחת את התרופות הרגילות. כן. תוך כדי שאתה מדבר, אנחנו ראינו את הרב דוב זינגר, סליחה, שהחלים מקורונה, וראיתי פרסום שהוא נתן, כמו רבים אחרים, דגימות מהדם שלו, כדי בעצם לסייע בהתמודדות עם הקורונה אל מול חולים אחרים. אתם גם עסוקים בזה? כן, אנחנו בבית חולים הדסה, אנחנו מעודכנים בכל הטיפולים, כל החדשות הרפואיות שקורות, אנחנו מתעדכנים מדי יום. גם הנושא של מתן דם עם נוגדנים נגד הקורונה מאנשים שהחלימו, זה גם נושא שאנחנו מטפלים בו בהדסה. בנוסף לכל הטיפולים יותר שמרניים ויותר חדשניים שקיימים היום בעולם. כן, אני רוצה לדבר על נושא שאני לא רוצה שזה יישמע ככה חתרני או חוצפני, אבל יש, שמעתי דיבור על זה שיש דווקא ירידה בתמותה, ואז ההאשמה היא בזה שבעצם כשמגיעים לבתי חולים, אם זה לא מצב חירום, עלולים לצאת דווקא עם מחלות. אתה רוצה להתייחס לזה? זו טענה שלפעמים נשמעת, היא גם נשמעה בזמן שביתת הרופאים, אבל אני חושב שזאת איזושהי הטיה סטטיסטית. מחלות לא נעלמות פתאום והתמותה לא נעלמת פתאום. מה שמשתנה הרבה פעמים זה איסוף הנתונים והסטטיסטיקה, כי כשדברים קורים בבית מחוץ לעיני המצלמה ומחוץ לזרקורים, אז יש לנו איזושהי תחושה שאולי דווקא בלי בתי חולים ורופאים אנשים חיים יותר טוב. זה ממש ממש לא נכון. ואנחנו נראה שכשתיגמר המגפה ונחזור לשגרה, אז אנחנו נראה בעצם התמותה לא השתנתה, אולי אפילו התגברה. אבל אולי כדאי לחלק את זה למצבי חירום, כמו שהזכרת, למשל חשד לאירוע מוחי, שבץ וכולי, שאז ודאי שרפואת החירום היא מצילת חיים, לבין מקרים שאנשים יכלו באמת להישאר בבית והם נכנסים לבית חולים בגלל חששות, בגלל חרדות, בגלל שקל להם יותר, ודווקא היה מוטב שישארו בבית, ובמקרים האלה שהם לא מצבי חירום, אולי אנחנו כן יכולים ללמוד מזה להבא וקצת להפחית את הפניות לבתי החולים. זה נכון שלא 100% מהפניות לבתי חולים בשגרה הן מוצדקות, אבל הייתי אומר שזה היה יוצא מן הכלל. אם ניקח 100 אנשים חולים, אז 70% מהם יטפלו בעצמם, 28 ילכו לרופא המשפחה, ואולי 2% או 3% יתאשפזו. ואנחנו צריכים לא להיות מאוד ציניים. בתי החולים, יש בהם גם טכנולוגיה וגם ידע להציל חיים ולשפר איכות חיים של אנשים, ואסור לטעות בזה, כי כן. העובדה היא שיש לנו טיפולים שהם מבוססים על ידע ומחקר, והם מוכיחים את עצמם. ברור. מספיק שנסתכל כמה עשרות שנים אחורה, כשהרפואה לא הייתה מתקדמת, ונראה את אחוזי התמותה לא עלינו והמחלות שכמובן הובילו לסיטואציות הרבה יותר מורכבות, כדי להבין שהרפואה היום גורם לבריאות ולאריכות ימים ולא ההפך. בהחלט. ואני באמת רוצה לסיום, רציתי לשאול על הצוותים הרפואיים. אתם עובדים מאוד מאוד קשה, וחגים ושבת, איך זה בשבילכם? תראי, אנחנו עובדים סביב השעון, וכמו שאמרתי, אנחנו משנים את צורת העבודה מדי יום כדי להתאים לאתגרים. והייתי גם רוצה לומר שאני מקווה שתשומת הלב והמשאבים והכבוד שניתן לנו בהדלקת משואה, הנציגה שלנו, שהגישה הזאת וההבנה של החשיבות של המחלקות הפנימיות
היא תישאר ותישמר גם אחרי חלוף הקורונה, כי העבודה סביב השעון ולמען החולים, בריאותם ואיכות חייהם, היא עבודה מתמשכת יומיומית, והקורונה זאת אפיזודה אחת בתוך מסכת ארוכה של רפואה מפוארת. כן, והיא לפחות נתנה לנו הצצה על מסירות הנפש שלכם. פרופסור אלון הרשקו, מנהל מחלקה פנימית בהדסה עין כרם, תודה רבה שהיית איתנו ורק בריאות. תודה לכם. מגיע המון קרדיט לכל אנשי הרפואה, אבל יחד עם זאת אני חושב שאם יש נקודה אחת שצריך לדקור אותה וממנה לצאת בתוך כל האירוע הזה, זה רפואה מונעת. רפואה מונעת בתחום הפיזי ובתחום הנפשי. זאת אומרת, אדם שיודע שהוא קצת במצב לא טוב והוא מפחד להגיע. כן. עכשיו, זה נכון שקל להגיע לו תגיע, אבל הרבה יותר חשוב לנצל את האירוע הזה ולעשות לו משהו כמו שהוא נקרא הגבעה. זאת אומרת, ללמוד טוב יותר מה לאכול, איך לחשוב, איך לעבוד על הרגשות שלך, איך לעבוד על המחשבות שלך. כשאתה עובד על רפואה מונעת, אתה מקל כל כך את העומס, אתה יוצר חיסון פנימי, לא יודע, מול קורונה, יש כל מיני דעות שאומרות שכן, אבל מול מגוון של אתגרים ונגיפים שיש לך בעולם. אגב, גם ויטמין C וויטמין D, שעכשיו גם במשרד הבריאות ממליצים לקחת, אלה דברים שהם כל כך פשוטים, ומגנזיום, זה דברים שברור שהם מסייעים לחיסון של הגוף. והוא משנה גם את המצב הרוח וגם את היכולת התמודדות שלך עם כל דבר. את יודעת מה, מימונה במילה אחת? עם כל ההוגיות הנפלאות שראינו כאן בתוכנית הקודמת, אפשר כבר כן, לגלוש רגע למילה זה, אחת? זה לא פייר, אלא הם נעלמו. אז אמרת לי לפני שיכול להיות שהרמב״ם, מימונה על שם אביו של הרמב״ם, נכון? כן, כי אחת מהסברות אומרת שזה, כיוון שזה יום פטירתו של מימון, אביו של הדיין. הרמב״ם, אז רבי משה בן מימון, אז זה על שמו. אז הרמב״ם פותח את הפרויקט המונומנטלי שלו, את משנה תורה, עם שתי הדרכות מרכזיות. הדרכה אחת זה מה לאכול, הוראות מפורטות בתחום התזונה, והוא לא אוסר אותם כדי שמישהו רק כאיזו המלצה הצדדית, אלא אומר, אני מבטיח לך שאם תעקוב אחר ההמלצות שלי האלה בתחום התזונה, שהן לא פשוטות בכלל, מה לאכול, מתי לאכול, כמה לאכול, אני מבטיח לך שלא תחלה עוד העולם. הרופא המפורסם ביותר אולי, לא אולי, הרופא המפורסם ביותר בעולם היהודי, ומצד שני, הוא שותח סדרה של עצות בתחום תורת הנפש, בתחום העבודה הפנימית. איך להתמודד עם דעות שגויות, דעות זה מידות לא רצויות, איך להתמודד עם מתחים ועם תפיסות לא נכונות שלך את עצמך. כשהוא בעצם עושה את הקשר בין שני הדברים, בין העניין הפיזי לעניין הנפשי-רוחני של האדם, ש האמביציה שלו הוא שתהיה חזק ובריא, לא בגלל שתעמיד את עצמך במרכז ותהיה חזק ובריא. הוא אומר, אם אתה רק חושב על הבריאות שלך, אתה בסוף לא תהיה בריא, כי אתה כל כך תהיה עסוק בעצמך, בסוף אתה תבוא לידי חולי. כל מיני תהיה תחשוש ותהיה חרד, ואז התנועה, אולי אתה תקפיד על מה אתה אוכל, על מה אתה שם על הצלחת, אבל התנועה הנפשית שלך תהיה כזאת של חרדה מתמדת, או של הסתגרות בתוך את עצמך, או של דאגה רק לעצמך. אבל אם יהיה לך מטרה אחרת, יותר גבוהה, שאלת הלמה, שאלת למה יותר גבוהה, שהיא למה אני רוצה להיות בריא, כדי שאני אוכל למצות את מלוא הכוחות שלי, את מלוא הפוטנציאל שלי, שאני אוכל להביא לידי ביטוי את הכוחות הפנימיים שלי, גם במצב הזה, בכל סיטואציה. אני רוצה להזכיר לך שהחיים של הרמב״ם היו רחוקים מלהיות חיים קלים. קשה לנו לחשוב על מישהו שעבר יותר תלאות, שעבר ממקום למקום, עד שהוא התיישב איכשהו כלכלית, דודו שתמך בו, קרס את האונייה שלו טבעה בים. זאת אומרת, הוא עבר תלאות וקושי ורדיפות כמעט בכל מקום, ועדיין הוא אומר במורה הנבוכים, שצריך לנזוף באלה שאומרים שהרעות בעולם גדולות מן הטובות. והתפיסה הזאת שלו היא לא רק השקפה אופטימית, אלא היא סוג של התבוננות, שרק כשאתה מאמץ אותה, הרי מתי אתה מתחיל לאכול כל מיני דברים לא טובים? אתה אומר, נו, הכל קורס כבר, יאללה, תביא את ה נו, אתה כבר די, אני כבר שמן, די, נו, נאכל עוד מופלטה. והוא אומר, לא פחות מזה שמכמה שאנחנו משקיעים בהבנה שלנו במה צריך לאכול, כמה צריך לאכול, צריך להשקיע בהבנה איך אני מתמודד עם המצבים הפנימיים שלי, איך אני מתמודד רגע עם העולם הרגשי שלי, אז אני רוצה אז אנחנו, מה שאנחנו עושה, אנחנו נצא להפסקה קצרה לפרסומות ונמשיך לדבר על זה. כבר חוזרים. ש
שבנו אליכם, ושוב שלום לדוקטור יחיאל הררי, שוב תודה שהגעת, זה כיף גדול. לכם, תודה רבה. דיברנו קודם קצת על הרמב״ם, אפרופו המימונו ואפרופו רופא יהודי, הרופא היהודי, והסיפור שלנו עכשיו, ודיברת על הקשר גם בין התזונה וגם בין התזונה הנפשית, כלומר בעצם מה אנחנו, איך אנחנו מנהלים את ה... חלקים הרוחניים שלנו, ולמה? אמרת הגבהה, התמרה אולי של למה אנחנו בעצם רוצים להיות בריאים, זה מסייע לנו. התחלת להגיד כמה מילים על חרדה. בואי רגע נלך, נוריד את זה הכי למטה שיש. רוב האנשים שאני מכיר לא מפחדים מקורונה. למה? כי הקורונה אחזה עד עכשיו באחוז מאוד קטן באוכלוסייה, אחוז התמותה נמוך, הם מפחדים בעיקר ממה? מהמצב הכלכלי, מקטסטרופות כלכליות, ממה עתיד לקרות, איזה אפוקליפסה מתרגשת עלינו. זה הפחד המרכזי, בין אם אתה שכיר, עצמאי, ובכלל יש לי חברים באלת, שפתאום רואים שהכל, הם לא רואים נקודת אור אופטימית. ואני חושב שאם יש משהו שצריך לצאת ממנו בעבודה הפנימית שלנו, דווקא בתקופה הזאת, זה לעבוד על ההיבט הפנימי שלך להתמודד עם חרדות והעצבות. המחיר שמשלמים בחרדות הוא ענק, הוא מפרק את הבית, הוא מפרק את ה... אתה יודע, כשאתה בא הביתה עם תחושה חרדתית, והשיח בבית הוא חרדתי, וכל החדשות כל הזמן גוררים אותך לתוך המקומות האלה, מספרים, ואתה חוזר עם זה הביתה. אין מצב שהילדים לא יהיו חרדתיים, מצב שהם לא ישלמו מחיר, לא יהיה הרטבות בלילה וכולי. והעבודה על חרדות מתחילה, יש לה עבודה פנימית ויש לה עבודה חיצונית. יש עבודה ארוכת טווח, יסודית, פנימית, ויש עבודה חיצונית, מהירה. איפה החרדות מתחילות? במחשבות שבורחות לנו ללא שליטה. אני יושב פה, פתאום אני מתחיל לחשוב, רגע, מה יהיה אם לא נחזור לשגרה, מה יקרה אם ככה וככה, ואז המחשבות בורחות ללא שליטה. ובכל פעם שמחשבה בורחת ללא שליטה, היא קשורה באיזה רגש. מה הרגש, מה אם אני חושב, רגע, מה תהיה הפרנסה, איך אני אשלם את המשכנתה, איך אני אשלם את השכירות, מה יקרה אם יבוא סוף מדינת ישראל, וכל אחד, המחשבות מתחילות לברוח לאט לאט, את יודעת, בספרות הקבלה והחסידות, נקראות מים אסורים ברעתים. רעתים זה המים שזורמים בשקטות, הם כל הזמן, מחשבות נעות כל הזמן, והאתגר הוא לא לתת להם לנוע בלי שליטה. כלומר, שליטה על המחשבה. שאני מגדיר על מה אני חושב ומה אני לא חושב. אני לא פרוץ במחשבות שלי. ננסח את זה בבהירות. אין סיכוי, אומרים גדולי תורת הנפש היהודית, אין סיכוי שאתה תהיה פרוץ במחשבות שלך ולא תשלם מחיר רגשי, והסביבה שלך לא תשלם מחיר רגשי. וכשאתה גודר את המחשבות, כשאתה לא נותן, אני לא מחשב על מה שאני רוצה, בורח לכל הכיוונים. עכשיו אנחנו בתוך משהו, אחד האתגרים הכי גדולים זה להיות ממוקד, זה לנצל את הזמן. ואני רואה כל כך הרבה אנשים, אני לא יכול לעשות כלום, אני, כאילו, מי שולט בו, הוא נשלט על ידי העולם החיצוני, מה זה החדשות והאירועים, כל הזמן שולטים בו, אין לו פינה אחת, למרות שהוא בתוך החיים שלו יכול לעבוד, יכול לעשות, אין לו רגע אחד, אין לו פינה אחת שבה הוא ממוקד, שבה הוא מוצא את הפניות הנפשית. והעבודה על המחשבות, בגלל שכל מחשבה קשורה ברגש, היא עבודת חיים חשובה, אבל נעשית ברגע אחד. אם עכשיו אני לא יחשוב על מה יקרה אם ארמגדון, סוף העולם, אפוקליפסה תגיע, אז גם לא יתעוררו בי חרדות וחששות ופחדים כאלה ואחרים. אז זה שליטה וניהול של עצמנו. אם אני מסכמת את זה, פחות או יותר, אם אני רוצה לתת כותרת כדרכנו העיתונאים. הגדרת המחשבות. כן. אנחנו עכשיו מצרפים מהשיחה הגבוהה הזאת לשיחה גבוהה חברתית. שלום לרות וסרמן לנדה, סגנית השגריר לשעבר במצרים, מומחית ופרשנית לעולם הערבי. היי שרה, ערב טוב. ערב טוב. טוב, בואי תספרי לנו איפה, מה קורה עם הקורונה במצרים, בירדן, איך הם מתמודדים. טוב. מצרים וירדן אומנם שתי מדינות שכנות ערביות חשובות, אבל ההתמודדות היא שונה. מה שמאפיין את שתיהן ועוד מדינות ערביות זה בעצם החשש המאוד גדול, הייתי אומרת יותר בדמוקרטיות, במדינות דמוקרטיות מהנושא הכלכלי. סיסי במיוחד, הנשיא סיסי במצרים, ניסה בכל דרך אפשרית להוביל מהלכי ענק במצרים, שהיא פלוס מינוס 100 מיליון בני אדם, ספינה לא פשוטה להובלה, לייצב את המצב הכלכלי בשנים האחרונות, והקורונה פשוט הפכה לו את השולחן, מה שנקרא, והחשש הגדול שלו
זה מצד אחד הקורונה, אבל מצד שני הפחד המאוד מאוד מוחשי, שאנשים פשוט יקומו עליו, הרחוב המצרי יתהפך עליו. זה קרה בעבר, בהיסטוריה המודרנית של מצרים, וזה מאוד יכול לקרות, כי מצרים נכנסה לסיפור הזה במצב מאוד מאוד שונה מישראל. זה לא שהכלכלה שלנו הייתה מה שנקרא ורודה לחלוטין לפני שנכנסנו, אבל כמובן שאין מה להשוות. המצב במצרים מבחינה כלכלית רגיש מאוד, וכבר נשמעים אלי הון, כמו נגיד סוויריס ואחרים, שהם אנשים מאוד מאוד בולטים בעולם העסקי, הביזנס וורלד המצרי, שקוראים נגד מובארק, סליחה, לא מובארק סיסי, שזה לא ברור מאליו, להחזיר את העובדים לעבודה, כדי לא לפגוע בכלכלה וכדי לא לדמם את מצרים ממש כלשונם מבחינה כלכלית. עד כמה באמת הקורונה התפשטה שם? אז זהו, שזה הדבר השני. בואי נתחיל עם מדינה שהיא לא ערבית, עם איראן, מדינה מוסלמית, שכמו שכבר די רוב העולם יודע, המספרים וההודעות הרשמיות, מה שנקרא, אלה שני עולמות שונים, ברור לחלוטין שיש שם הסתרה מאוד מאוד גדולה של המספרים ושל הנתונים הרשמיים. השקיפות היא לא אחד המאפיינים החשובים של המשטר, ולהבדיל מאיראן, אבל באופן שהוא לא שקוף לחלוטין, גם מדינות ערב, השקיפות היא לא במיטבה. למשל, במצרים מנסים מאוד מאוד להקטין את ממדי הסיפור, כדי לא לפגוע באחד הענפים החשובים בכלכלה המצרית, שזה כמובן התיירות, וזו בעיה מאוד גדולה, כי ברגע שאין שקיפות, גם אי אפשר לטפל בהתאם. מעניין, טוב, התיירות בכל העולם נעצרה, אני מקווה שהם לא בונים על תיירות בתקופה הקרובה. התחלנו לדבר על ירדן, מה קורה שם? אז זהו, בירדן יש אכיפה מאוד מאוד משמעותית, שממש רואים את המלך עומד בראש המאמץ, מה שנקרא הלאומי של הממלכה, כנגד הדבר הזה. אנחנו איתכם ואנחנו נלחם, ויש מנגנוני אכיפה משמעותיים מאוד, זאת אומרת, יש עוצר. המצב הכלכלי שם גם מאוד מאוד קשה, הוא כבר התחיל להיות מאוד מאוד קשה, עם נהירת הפליטים מסוריה, בקושי המדינה הזאת הצליחה, ובאמת אפשר להגיד שזה נס, להחזיק מעמד עד הקורונה. יש לנו עניין פה שהיא תמשיך להחזיק מעמד ותתייצב מבחינה כלכלית, ויש שם בעיה מאוד מאוד קשה, כמו גם בלבנון. לבנון וירדן מבחינה כלכלית נפגעו הכי קשה, מבחינת הנהירה של הפליטים מסוריה. כן, הקריסה הזאת בסוריה. בואי רגע ניקח את סוריה כמשל לדיסאינפורמציה, ויש שם מורדים שמתראיינים אפילו לכלי תקשורת ישראלים, ואומרים שהמחלה הכי גדולה של סוריה זה בשאר אל-אסד, וכמובן שאין אף חולה קורונה בסוריה, שזה כמובן מאוד אמין. עוד דבר שאפשר אולי ללמוד מכל הסיפור הזה, ואחת הפגיעות הגדולות באיראן גם גרמו לכך שהיא בעצם העתה את קצב העברת התחמושת, כן, לזרועותיה באזור, דבר שמשפיע גם עלינו. כן, לשמחתנו לפחות משהו אחד טוב מהקורונה. אנחנו יוצאים עכשיו מחג הפסח, ובעולם המוסלמי נכנסים לחג הרמדאן. בסעודיה כבר הודיעו שיבטלו את החאג', נכון? אז תראי, כבר ממרץ די סגרו את השערים למכה, למדינה. אין לתאר אם היו משאירים את החאג' כמו שהוא, זה הרי מדובר פה במיליוני אנשים מכל העולם. כמובן שהם סגרו, הסגרו, והם מנסים לשמור. הם לא רק עשו את זה, הם אפילו הכריזו על סוג של
שקט עם החוטים, שזה בכלל רק מראה עד כמה הם לוקחים את כל הסיפור ברצינות, אבל המצב שם גם מאוד לא פשוט, והאכיפה היא לא הרמטית. הייתי אומרת, את אמרת שזה אולי משהו טוב יצא לנו מהקורונה, שזה שאיראן העטה את קצב, אני אומרת בכוונה העטה, אבל לא מסיק את קצב ההתחמשות, אבל הייתי אומרת שיש עוד דבר. כמו בכל משבר, ופה אני לא רוצה להישמע נאיבית, אחרי 3 שנים במצרים, כמי שאני, קצת קשה להישאר נאיבי, אז בואו נשים רגע את הנאיביות בצד, אבל באמת נתבונן באפשרות מחוץ לקופסה, של משהו שהוא באמת פוטנציאלית מאוד חיובי. כן. וזה אם קוראים את הרשתות החברתיות, ושומעים את האנשים הצעירים בעולם הערבי, אפשר לראות שני דברים מאוד מעניינים. אחד, כל העיניים, או בוא נגיד רוב העיניים של הצעירים בעולם הערבי, פונות לישראל למציאת התרופה, החיסון. מעניין. שזה מאוד מעניין. וואו, ממש מעניין. כן. אני לא מדברת על אלה שמקללים ומגדפים ונגדנו, שהם תמיד יש אותם. כן. אני מדברת על לא קומץ, על מסה של צעירים ודיבור ברשתות החברתיות, על זה שעיני העולם נשואות אל ישראל למצוא את הפתרון. מעניין. זה דבר באמת שמאוד מעניין. והדבר השני שבאמת מייצר הזדמנות, אין מה לעשות, זאת הזדמנות, הרי הדבר הזה אין לו גבולות, אין לו דת, אין לו לאום, לא מעניין את הנגיף הזה שום דבר. נכון. ופה יש הזדמנות לייצר שיתופי פעולה מאוד מעשיים, מאוד פרקטיים, מאוד לא בשמיים ונאיבים, אלא מבוססים אינטרס, למשל בתחום הרפואה, עם מדינות שאין לנו יחסים דיפלומטיים איתם, וזה דבר שבאמת מרתק. בהחלט, רות וסרמן לנדה, לשעבר סגנית השגריר במצרים, תודה רבה שהיית איתנו, ושיהיה רק בריאות. בעזרת השם גם לכם. אם אפשר איזו הערה על רות. ברור שאפשר. יש שני תנאים כדי שמדינה תצליח להיחלץ מהמשבר הזה בהצלחה גדולה. קדימה. התנאי הראשון זה לא להיות... אני מקווה שהצופה בנימין נתניהו רושם, כי יש כמה... אני חושב, אחד זה לא להיות קורבן. אדם שהוא קורבן... אז הוא מרגיש שאכלו לי, שתו לי ומגיע לי פיצויים, אז הוא לא רואה את האפשרויות שעומדות לפניו. הוא לא חושב יצירתית. הוא חושב רק איך לקבל את מה שלקחו לו. הוא לא אומר, רגע, הזיזו לי את הגבינה, עכשיו בואו נראה את מגוון האפשרויות האחרות. וכשזה נעשה ברמה של מדינה, ולא רק ברמה של קבוצה בתוך המדינה, אז זה קטסטרופה, כי כל המדינה כולה עכשיו עסוקה במגיע לנו, במקום לצאת קדימה. והתנאי השני שהיא מנתר, זה היכולת של המדינה, של תושבי המדינה, של האזרחים, לגלות סולידריות, להיות יחד. ולמה הסולידריות כל כך חשובה? כדי שיהיה אפשרויות לשיתופי פעולה. כשאני יודע שהשפע שלי, שההצלחה שלי, שההתקדמות והיציאה מהמשבר היא לא על חשבונך, זה לא אדם לאדם זאב, זה לא מלחמת כל בכל. זה אם אני קצת עובד ומשתף פעולה, אז יש לי מה לקחת ממך, יש לי מה ללמוד. וזה נכון גם ברמה של בין מדינות, אמרנו קודם לכן. מדינות שידעו לגלות סולידריות ואחווה מסוימת, גם אם היא מותנית וגם אם היא תלויה באינטרס, היא זאת שתזניק אותם קדימה. למה? כי אני לא חושב שאני קורבן, אני מוכן ללמוד ממך, אני מוכן להתפתח דרכך, ואז אני גם חושב אחרת, מרחיב את האפשרויות שלי, ואמרנו שזה לא... זה לא, לא צפוי שיצפו שדווקא ישראלים הם אלו... למה זה לא צפוי? אתה יודע, אנחנו ראינו במקומות אחרים בעולם שזה דווקא היה מיד... הסיבה לאנטישמיות להריבות. זה צד אחד של המשוואה. הצד השני, ג'ונתן זקס, הרב ג'ונתן זקס, אומר את זה מאוד יפה, הוא אומר, למה יהודים היו תמיד החדשניים, היצירתיים ביותר בהיסטוריה של המין האנושי, ב3,000 שנה האחרונות, למה? כי הם תמיד חשבו הפוך מהמחשבה הרווחת. כשכל העולם היה בצד אחד, הם הלכו לצד אחר, לא הייתה בהם תנועה של קורבן. הם חיפשו לחפש, רגע, חיפשו מה השורש של הדברים, למה הם קורים ואיך אני מצליח לפתור אותם. ואנחנו רואים את ההזנק העצום של חברות ישראליות, שיש להם את התנועה הזאת בנפש, כל החברים שלי כמעט, ואלה בייחוד שעוסקים בהייטק, אבל גם בשאר התחומים, הם קמים בבוקר, והמחשבה שמטרידה אותם זה איך אני הופך את העולם. איך להיטיב לא עם איך העולם. איך להיטיב עם העולם, איך לגלות את מלוא הפוטנציאל שלי, לא איך רק לצאת מזה. כן. וכשהמחשבה הזאת עוברת כחוט השני, ומחפשת נקודת האחדות בכל מה שאני עושה, אז היא גם משפיעה על העולם, והעולם יודע את זה, אולי אני אגיד ברמה האישית, אם אפשר סיפור קטן קצת. אחר כך. יש לנו חובת פרסומות קצרה, ואחר כך אנחנו נשמע את זה.
הזמן טס, ואני רציתי להספיק לדבר איתך, יחיאל הררי, על נושא של הילדים. כתבת, אמרתי, את הספר אומנות ההגבהה, מדריך להורות על פי חוכמת היהדות. ואני רוצה לשאול אם אתה, יש לך איזו תובנה מהימים האלה ובהקשר החינוכי. אני רוצה לקשור אותה למה שדיברנו קודם לכן. אחד, הילדים לא צריכים לשלם את המחיר של החוסר עבודה הפנימית שלנו. אני נסח את זה אולי בצורה טובה יותר. בית שעובד על עצמו בימים הללו, זה ניכר בו. האוויר בבית הזה ניכר. זאת אומרת, מה זה לעבוד? לשים את החרדות בצד. לא להכניס כל הזמן שזו ידיעה חדשותית, להכניס אותה לתוך הבית. ילדים בדרך כלל לא צריכים טיפול. אנחנו צריכים להפסיק לריב לידם, להפסיק להכניס את החרדות, להפסיק להכניס את הקשיים ואת המחשבות שאוכלות אותנו מבפנים. וברגע שאנחנו עושים את זה, את רואה שגם הם הרבה יותר נינוחים. כי המחיר שהם ישלמו, אם לא נעשה את זה, יהיה הרבה יותר גבוה מהמחיר של הקורונה. אני חושב שהדבר האחד זה לדעת שהבית חייב להיות שמח. כן, בתנועה של שמחה, כן, בימים האלה, וגם אם קצת קשה, וגם אם יש טרדות, וגם אם יש קושי כלכלי אפילו, להשאיר אותו מחוץ לדלת, לקחת אוויר, לא להכניס אותו לתוך הבית, בסוף היום תתפסו לכם איזה מקום, שם תתפרקו, אבל להשתדל לא לתת לילדים לחוש מתח מתמיד, כי המתח המתמיד מפרק אותם, אין להם כלים להתמודד עם המתח הזה. הדבר השני זה לנסות לראות אותם. פתאום שמתי לב שאני, הילד קצת מרגיז אותי, כי ילד, זה חלום, שהילד בא, ולא היינו אותו הרבה זמן, אחד הילדים, אבל הוא פתאום רוצה זה, ורוצה זה, ורוצה תשומת לב, ואני עסוק, מנסה לכתוב קצת, וזה לוקח לי את מנוחת הנפש. ואמרתי, וואו, אני מקטין אותו עכשיו בכל מילה. כשאתה קולט שאתה מקטין אותו, זה אתגר מאוד גדול לא להקטין את הילד. כשאני רואה אותו, את הנקודה העצמית שלו, לא רגע עכשיו את זה שהוא לא מסתדר עם עצמו. לא את כל הדברים מסביב, אלא את הילד. לראות את הנקודה הפנימית שלו. ממש, לגעת בו, לנסות להתקרב אליו, לא להיות עסוק בעצמי. המצב הזה דורש מאיתנו לצאת מהאגוצנטריות. זה מהות של הורות. להיכנס לנעליים של הילד. לא להיות עסוק ממש, ולראות מה הוא רוצה רגע, ולראות אותו לגמרי. וכשאני רואה אותו, אני גם נותן לו מקום, אז אין לו סיבה להתפרץ כשאני רואה אותו. אין לו סיבה לצעוק, אין לו סיבה להגיד אני רעב, חסר לי, כי הוא... סליחה, אני רעב, יש לו תמיד סיבה. רעב כל הזמן. זה בלי קשר לכלום. דוקטור יחיאל הררי, תודה רבה, היה לי לעונג השעה הזאת. תודה שהצטרפת אלינו לשעה הזאת. ולסיום, מילה ממני. כבר יותר מחודשיים שבני הקיבוץ שלי, כפר עציון, עובדים מאוד מאוד קשה כדי לתת שתילים חדשים של עצי דובדבן. מדובר במטעים שלנו, על אדמות שלנו, בתוך הגדר שלנו. כיוון שאולי, לשמחתי, קשה להשיג עובדים בתקופה הזאת, אז הקיבוץ כולו התגייס, מבוגרים, ילדים, נוער, וגם אני בתוכם. וביזע רב חפרנו בורות בשורה ישרה, באדמה הסלעית שלנו, נתנו את השתילים הצעירים, כיסינו באדמה חדשה, פרסנו השקיה. ואתמול, בני בליעל, מהכפר השכן לנו, ואין לי כינוי אחר, החליטו להשחית 100 שתילים שלנו. הם לא רצו לגנוב פרי, הם לא רצו להרוויח דבר על חשבוננו. הם רק רצו לחבל, להרוס ולפגע. הם חתכו את הגדר, עקרו ושברו את הענפים הצעירים וחזרו לביתם. וזה מכעיס ומקומם. בעיקר מכעיס שמערכת המשפט שלנו, מערכת השפיטה הצבאית, לא חושבת שצריך להשקיע מאמצים ויד קשה כנגד הטרור החקלאי. אבל אני לא באמת דואגת, ואני אגיד לכם למה. אנשי כפר עציון יודעים מה זה לשוב ולהיחס בקרקע. אנחנו עוד נשוב לנטוע, ופרי מתוק ואדום יצא מהאדמה הזאת. אבל הם, שכך התייחסו לאדמה ולפירות שלה, הם שהוסיפו חושך ולא אור, הם לא ייהנו מהסגסוג על האדמה הזאת. ואנחנו, עם הצומוד האמיתי שלנו באדמה, נראה להם שעם ישראל חי. וכמו שאמר הנביא עמוס, מתרגשת. סליחה. רגשנית. וכמו שאמר הנביא עמוס, ונטעתים על אדמתם ולא ינטשו עוד מעל אדמתם. תודה.